הגדול ביותר. כמה צער אפשר לשמוע, זה מת, וזה מת, וזה חולה, וזה בלי הכרה, וזה מונשם, וזה בצער, וזה בצער, וזה בצער. אלוהינו מלך העולם, דיין האמת. אמן. לך יכולנו ביום יכולנו בתאי יכול בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. עם ישראל בצער, לא היה צער כזה שנים, לא היה צער כזה שנים. היו מתים בשואה, בשואה זה היה שואה, הרגו, טבחו את רוב עם ישראל. אבל אנשים לא ידעו, היום כל אחד חולה, כולם רואים את התמונות שלו, כולם בוכים, כולם שבורים, כולם בחרדה, כולם בפחד. הפחד של היום הוא פחד גדול מאוד. המגפה הזאת לא תמות. אם לא ישמור השם עיר שב שקד שומר, יכול להיות חיילים עם תותחים, עם טנקים, עם טילים, עם פצצת אטום. נו, מה עזר לכולם? כלום. פצצת אטום בשמיים, יש בארץ, יש בים, יש... כל העולם כולו מלא בפצצות אטום. רגע אחד העולם כולו, כל כדור הארץ נחרב ונהרס. מה השם עשה? שלח משהו שאף אחד לא רואה, שזה עושה חורבן שאין לו שני. מה שווה הפצצת אטום? מה שווה הכל? מה שווה כלום. איך אפשר לנצח אותו? איך ימצאו תרופה למחלה? על ידי שאנחנו נתחזק ונמצא את הדבר הרע, למה אלוקים עשה את הרעה הזאת ונהרוג את זה, אז ימצאו לזה תרופה להרוג את זה. כל עוד שלא נמצא למה אלוקים עשה את זה, ולמה הקדוש ברוך הוא ברא את זה, ולמה הקדוש ברוך הוא נתן לידי בשר ודם לברוא את זה, לא יהיה לזה תרופה. מתי שאנחנו נמצא למה, וזה יכול להיות ברגע אחד, באדם שפגע באדם יבקש ממנו סליחה, והשני יסלח לו, וזה ברגע אחד ימצאו תרופה.